כשהייתי ילד, חשבתי שהבית שומר על עצמו בלילה. השולחן שהתבלגן היה מסתדר שוב בשקט, המרק שהתקרר. היה מתחמם מחדש, הכפתור שנפרם. היה חוזר למקומו, והמצח הבוער היה נרגע מעצמו, לקראת הבוקר. מה ילד יכול לדעת, אמא? על הצד הסמוי של הלילה, שבו אישה גורעת משננתה, חתיכה אחר חתיכה כדי שהבית יגיע אל הבוקר. את זה הבנתי מאוחר. ראיתי את הלחם שעונח לפניי, אבל לא ראיתי את השקט שהכין אותו. התעוררתי מחוסה מבלי לדעת כמה פעמים ניגשו אליי בחושך. כשכאב לי משהו, חשבתי שזה עובר מעצמו, אבל לא שמעתי את הלב שכאב עוד לפני ליבי. גם זו ילדות. לחשוב שהאהבה והעמל שמחזיקים אותך הם דרכו הטבעית של העולם. ואחר כך יום אחד להבין. סיפורו של כל אדם מתחיל בשקט של עמו. ואז גדלתי. ראיתי שלא כל פנים בעולם דומות לבית. שלא כל קול מרגיע, שלא כל המתנה נולדת מאהבה, ושלא כל היפות ניסת למען מישהו אחר. ואז חזרתי אלייך, והבטתי בך מחדש. והבנתי שלא השנים הן שגידלו אותי, אלא החיים, שחסכת מעצמך יום אחר יום כדי לתת לי. לא רק חיים נתת לי, אמא. לימדת אותי לחלוק לחם, לשאת כאב בלי להרעיש, לדבר בלי לפצוע ולהישאר אדם גם כשאיש אינו מביט. כל הטוב שנותר בי, כל הרוח, כל העדינות, כל החמלה שורשו בך. ועכשיו, כשאני מביט בהמות אחרות, אני רואה אותך שוב. במבט שמחכה בשער בית הספר, בכתפיים שמחזיקות מעמד עד הבוקר. תחת אור בית החולים, בידיים שנושאות מן השוק, לא רק שקיות, אלא בית שלם. בנשים שמניחות את צערן בעדי הטב ומראות לילדיהן רק את חיוכן. הבנתי שאת ערכה של אמא לא לומדים רק בתוך הילדות של עצמך, אלא גם בעיפות השקטה של אמהות אחרות. היום אני לא מביט בך רק באהבה. אני רואה גם איך חיים נשחקים לאט כדי להפוך לעתידו של ילד. לא רק את יום הולדי נתת לי, אלא גם בתוך הימים שבו אחריו השארת לי לב שיודע להחזיק מעמד. לכן, בשבילי, שמך אינו רק אמא. הוא האמל שבלחם, הוא החום שבבית, הוא החמלה שבכל. הוא האור הראשון שגם כשהחושך הולך וגובל, אינו נותן ללב האדם לחבות לגמרי. טוב שאת קיימת, אמא. היום, בשם כל הטוב שהשכת בחיי, אני אומר לך, יום האים שמח.